נדבר על טיונרים. יש לי פה שני סוגים של טיונרים, נעמוד על הדקויות ביניהם. הראשון, זהו טיונר מאוד טוב, הוא גם ניתן לכוון באמצעות PL לגיטרות שיש להם הגברה, ואז אפשר בחשמליות, אקוסטיות וכל מיני גיטרות עם הגברה, ואז באמת המכשיר מקבל דרך ה-PL את הסאונד של הגיטרה והוא מכוון מדויק להפליא. אבל במקרים של גיטרות פלמנקו או קלאסיות, כמו שאנחנו לא מרבים לעשות בהם חורים ולחבר להם פיקאפים, אז ניתן לכוון באמצעותו, באמצעות המיקרופון הקטן. יש לו פה מיקרופון קטן, ואז פשוט מניחים את הטיונר על הרגל, מדליקים אותו ומכוונים, והוא מראה לנו. אבל ישנה בעיה, כי אם יש רעש מסביב, המיקרופון קולט גם רעשים מסביב, ואז מאוד המחוג מתחיל להשתולל ויכול להוציא אותנו מהדעת. לכן, ישנו טיונר אחר שהוא בא לפתור את הבעיה הזאת. הטיונר הזה, שמים אותו פה על הראש של הגיטרה, כמו קליפס כזה, מדליקים אותו, ואז הוא מקבל את הוויברציות דרך העץ. הוא לא שומע רעשים מסביב, ואז אפשר גם במקום שיש רעש לכוון איתו, כי הוא מקבל את הצליל, את גובה המטר, מהוויברציות של העץ. אנחנו נעשה ניסיון, אני אבקש עכשיו מהצלם שלנו לעשות קצת רעש, ואני בכל זאת אצליח לכוון למרות הרעש. למרות שהייתי ממליץ לא ללכת לכוון את הגיטרה בתוך אתר בנייה.